להגיד על זה, אני אגיד לך אחר. איתן בן אליהו, מפקד חיל האוויר לשעבר, אלוף במילואים, יושב ראש חברת קרונוס, ודורון סיוון, מנכ"ל חברת קרונוס. אתם באים להגן על מדינת ישראל ממתקפות סייבר עם תוכנה חדשה שפיתחתם. מה זה? ממתקפות טרור בסייבר. אז פרטו, הסבירו, תנמקו. תראה, הטכנולוגיה שלנו, האמת, היא טכנולוגיה שונה מרוב חברות הסטארט-אפ, מרוב חברות הסייבר שאנחנו מכירים, ויש מאות כאלה במדינת ישראל. מכיוון שהפתרון שלנו הוא פתרון גנרי. לפני שניגשים בכלל לבצע איזושהי הגנה על איזושהי מערכת, גם בעולם המוחשי, כשאתה הולך להגן על מדינת ישראל, אתה קודם כל צריך לברר איפה נקודות הפרצה האפשריות שלה. ובואו נדבר גם על להתגונן ממה. ממה אנחנו חוששים פה? אנחנו חוששים מהתקפות של האקרים במיוחד. והאקרים לכל מערכת יכולים להיכנס באלפי צורות, החל מהמכשירים הסלולריים שלך, דרך מצלמות האבטחה שיש לך, ודרך המחשבים, ודרך כל העמדות הקצה שבהם אתה מפעיל את המערכת בארגון שלך. אנחנו משתילים אצלך תוכנה, והתוכנה הזאת מזהה בדיוק מאיפה אפשר להיכנס אליך, אבל לא רק זה, גם מאיזה נתיבים אפשר לעבור בתוך המערכת שלך, ולאיזה יעדים בתוך המערכת אפשר להגיע. מהרגע הזה יש לך מיפוי מדויק של כל הפגיעות של המערכת שלך, שאיתה עכשיו אתה יכול לנהל את ההגנה. כלומר, אתה פורץ לי למערכת כדי להגיד לי, אלה הפרצות, בדיוק. לא רק שאני פורץ לך למערכת, אני פורץ בהסכמה. כמובן, זו מערכת פנימית, אגב, לא מבחוץ. הלקוח מקבל את זה, והוא בעצמו מנהל בעצם את הפריצות האלה בצורה וירטואלית. עכשיו, הפריצות האפשריות בכל מערכת יכולות להגיע למאות. בטח לעשרות רבות. השאלה עכשיו מה עושים עם זה. אז אנחנו גם מספקים לך מין דין וחשבון כזה, שאומר לך 20-30% אל תתעסק איתם, הם לא כל כך חשובים. עוד איזה 30-40% הם בינוניים, כשיהיה לך זמן תתעסק בהם. אבל אנחנו אומרים לך, יש פה איזה 20% מתוך אפשרויות החדירה אליך, ונתיבי החדירה למקומות הרגישים במערכת שלך, שהכי חשוב והכי דחוף לטפל בהם. דורון, אנחנו בטוחים שאנחנו נמצאים בעידן, אתה יודע מה, אנחנו מגיעים ללקוחות שלנו, ואומרים לנו, מציפים אותנו עם המון פתרונות. אנחנו אומרים להם, איך אתם יודעים מה לבחור? איך אתם יודעים מה הבעיה? מה הבעיה אצלכם? לכן אנחנו גם מריצים את הדבר הזה לאורך 24 שעות, 7 ימים בשבוע, כי יש עוד דבר, תכונה מאוד מאוד חשובה במערכות ובפגיעות שלהם, שהפגיעות שלהם משתנה לאורך הזמן. אם אני פתאום הגעתי אליך למפעל או לבנק, ואני הגעתי עם סמארטפון שלי, והסמארטפון שלי ברגע שהוא נמצא בסביבה שלך, הוא פתאום מהווה גם אמצעי חדירה לתוך המערכת שלך. כשאני בפנים, המערכת שלך חדירה. כשאני בחוץ, היא כבר לא חדירה. היות ואנחנו מריצים את זה, מיליוני ארצות של כאילו האקרים מנסים לחדור, אתה מקבל תמונה מדויקת גם על ציר הזמן. וזה גם ללקוח הפרטי? בדיוק, מי הלקוחות שלכם? הלקוחות שלנו הם לקוחות עסקיים. פה לקוח הפרטי, כמה שהארגון יותר מורכב, יותר מסובך, יותר מסועף, יותר כזה צריך כזה פתרון. כי היום יש לך כל כך הרבה דרכים לחדור לתוך הארגון, תחשוב כמו ווייז, בסדר? אחרי שמפיתה את כל המדינה וכל הכבישים, הוא בוחר את הדרך הכי טובה פנימה. ככה בעצם חושב האקר, הוא ראה את כל האפשרויות, את כל הדרכים, והוא מצא עצמו את הדרך לחדור פנימה. אם אני מספר לך את זה מראש, ככה יחדרו לך לארגון, בזמן אמת, ואתה מספק בזה, זה הדרך שתתמודד היום בצורה אמיתית מול המתקפות. נשים פה רגע נקודה, נצא להפסקת פרסומות, נחזור עם הדיון איתכם, גם יגיע אז דיברנו קודם על חברת קרונוס, איתנו שניים, איתן בן אליהו, יושב ראש החברה, ודורון סיוון, המנכ"ל. דיברנו על החברות שאיתן אתם עובדות, ואיך אתם ממפים את הדרכים להיכנס. כמה זה מאיים על התשתיות שלנו כאן, הלאומיות בישראל, ואיך זה יכול לעזור למשל? יכול להיות פריצה חברת חשמל שתשתק את ישראל? תראה, פריצה חברת חשמל יכולה לגרום נזקים כמובן. הבעיה היום שיש לך כל כך הרבה דרכי גישה לכל מערכת. גם אנחנו מאוד מסועפים, הרשת מאוד מורכבת. וגם שבתור איש הגנה, את כל הזמן חושבת איך אני אשים עוד גדר כאן, ועוד גדר כאן, ועוד חומה כאן. ויש לך מגבלות של זמן ותקציב, בסדר? רק יותר משוחרר מהדברים האלה. יכול להיות שאני אשים חומה אבל ייכנסו מלמטה? נכון. אז במנהרה, נגיד. נגיד, משהו היפותטי. זה דוגמה. אז כל הקונספט זה בעצם לפתח תוכנה שחושבת כמו האקר. זאת אומרת, אני אגיע, נגיד, דוגמה למחשב שלו, ומהמחשב שלו, דוגמה, אני אגיע לשרת הראשי של המערכת. אם אני עושה את זה מראש, אני מספר לך מראש הדבר הזה, ואת סוגרת את זה, דוגמה האקר האמיתי, זה כבר יהיה סגור. אבל אני מראש מודיע לך איך יפרצו לך לתוך הארגון, בזמן אמת, בכל מצב. אז זה הגיוני שכל המערכות הקריטיות יגנו על עצמם, במין כאילו האקרים אתיים שלהם, בכל המערכות עצמם. איתן, לסיכום, כמי שגם היה אלוף בצה"ל ומפקד חיל האוויר,
מה מצבנו בתחום הזה? אנחנו בטוחים, אנחנו מוגנים מול האויבים. כן, זה באמת שאלה שמטרידה את כולם. הדברים האלה נמדדים גם באופן יחסי. כמו שאנחנו אומרים, גם בהגנות פיזיות, כמו הגנה בפני טילים, או הגנה בפני מטוסים מפציצים, או הגנה בפני טרור, אנחנו תמיד אומרים שאין הגנה הרמטית. אבל מה? יש כמובן דרגות של הגנה. אני חושב שאם משווים את מדינת ישראל למדינות אחרות, אנחנו בפער גדול מאוד יותר טוב מאחרים. אנחנו גם יותר מותקפים. וגם אנחנו יעד להתקפה, זה נכון, וקורות התקפות, ועובדה שאתה לא שומע עליהם, מכיוון שהנזקים לא מגיעים עד כדי שאנחנו כאזרחים, כמשתמשים, רואים את התוצאה, כי בדרך זה מדולל. אגב, זה מחזיר אותי גם למוצר שלנו, שאנחנו מיד מציעים הצעה, ולפעמים גם אומרים לך, גם אפילו חותמים, ואפילו חוסמים או מנטרילים מישהו שיכול להוות. יפה חברים, אז בהצלחה. תודה רבה. תודה.